אני יהליות, והפעם אני אראה לכם איך אני מכינה שמן הרכה ממרכז שמתאים למי שאוהבים לעשות מדיטציות כמוני. אני כמובן אשתמש פה בשמנים אתרים, אבל אם אתם לא מכירים את הנושא או שאתם יודעים שאתם אלרגיים למשהו, אז כמובן אל תכינו את המוצר הזה או שתבדקו קודם מה נכון לכם ומה מתאים לכם. זה שמן שאני מאוד אוהבת להכין לעצמי, והוא מכיל בסך הכל ארבעה מרכיבים. הבסיס שלי הוא שמן חוכובה, ואני מוסיפה לו שלוש תמציות נפלאות. אני אתחיל עם השמן החוכובה. אני אקח ממנו 9 מיליליטר. אני משתמשת בשמן חוכובה כבסיס. כי הוא למעשה לא באמת שמן, הוא שאבה נוזלית. ואני רוצה שמן שלא באמת יספג לי עכשיו לתוך האור, אלא יישאר על האור ויריחני בזמן שאני עושה מדיטציה. אני מתחילה איתו, זה הבסיס. זה בקבוקון של 10 מיליליטר. ואליו אני אוסיף, כמו שאמרתי, 3 שמנים. אז השמן הראשון, התמצית האתרית הראשונה, זה אורן. אני אקח ממנו בסך הכל 2 טיפות. זו תמצית האתרית מאוד מרוכזת. 2 טיפות בסך הכל. יש לאורן ניחוח עצי, אופייני, משגע למי שאוהב. והוא למעשה עובד על העין השלישית, לכן הוא מתאים לנו למדיטציה. התמצית השנייה שאני אשתמש בה זה לבונה. יש פה שרף לבונה, ככה זה נראה, ככה זה מגיע. לבונה יש גם כן ניחוח מאוד אופייני, מאוד עדין, היא גם תמצית בסך הכל מאוד מאוד בטוחה. והלבונה, אישית אני מאוד מאוד אוהבת אותה. היא נחשבת לשמן מאוד ממרכז ומאזן, והיא אחת המדהימות כשאנחנו מדברים על מדיטציות ועל למצוא את הסנטר שלנו, וממנה אני אוסיף 6 טיפות. התמצית הבאה זו סנדלווד. סנדלווד מגיע אלינו לרוב מהודו, הוא מאוד מאוד מוכר שם, יש לו את הניחוח האופייני של המקדשים, מי שהיה בהודו ומריח את הסנדלווד, בדרך כלל זה מה שהוא יגיד, הרבה מהמקדשים שם אפשר למצוא את עץ הסנדלווד עצמו, את הגזע שלו, ולכן יש את הניחוח המאוד מאוד אופייני. והשמן הזה הוא שמן מאוד ממרכז, ומקרקע, ולכן הוא גם מאוד מאוד תורם למדיטציות. ממנו אני לוקחת בסך הכל 2 טיפות. שימו לב, זה שמן שהוא אפילו ככה סמיך, מאוד איכותי, מאוד יוקרתי, ומאוד מאוד מאוד מיוחד. זה הכל. סוגרת היטב. מערבבים כמו שצריך. ואני יכולה להשתמש בו בזמן מדיטציה. אני בדרך כלל שמה על פרקי הידיים, ואני שמה באזור פתח האף מורחת קצת מהשמן, ואז אני יושבת ועושה לי מדיטציה בשקט. מזמינה אתכם לנסות, אני מקווה שתהנו ממנו.